בעצם מהפגישה הראשונה שפגשתי את אבישי, היה לי ברור שהגעתי לאדם הנכון ואני בידיים טובות ושאני הולכת איתו לאורך כל הדרך. הייתה רגישה מאוד נוחה, כי באמת כשאת הולכת לקחת הלוואה זה קצת מלחיץ, עם מי את נפגשת, ובמיוחד אנשים זרים, אבל כל כך שידר רוגע ושלווה ואמינות. אז בעצם לא הייתה מין תחושה שאת הולכת לאיזשהו תהליך, וזה מפחיד. לקראת הפגישה עם הקרן, אבישי תדרך אותי, שאל אותי מה יהיה, מה ישאלו, מה יגידו. וכשאתה מגיע לפגישה, אתה כל כך מוכן, שזה כבר מצחיק. ובאמת, בדיוק מה שהוא אמר, זה מה שהיה במפגש, אחד לאחד. אני ביקשתי סכום מינימליסטי, אבישי כל הזמן דחף אותי לבקש עוד. באמת, מתוך מקום של עסק חדש ופוחדת לקחת הלוואות, ממש התנגדתי, אבל בשלב מסוים הוא אמר לי, את יודעת מה? את צריכה להגיד מה את רוצה, וזה בסדר. ובאמת, קיבלנו את כל הסכום בלי בעיה. ובדיעבד, אבישי צדק בכל מקרה שהוא אמר, הייתי צריכה לבקש הרבה יותר. זו הייתה טעות שלי וגם הודיתי ואמרתי לו שפעם הבאה צריך להקשיב לו. אחד הדברים שמאוד הרשימו אותי בעבודה מול אבישי או בתהליך, זה באמת שהוא לקח את כל המסמכים והמספרים שנתתי לו ותרגם אותם מקצועית לאיזושהי תוכנית עבודה שאת רואה שמדובר פה באדם שמבין מה הוא עושה, הוא מקצועי מאוד. פתאום מקבלת בידיים תוכנית עסקית שאת יכולה להשתמש בה, שמטווה את הדרך בצורה מדהימה. וזה ערך מוסף, זאת אומרת, גם אם הייתי בונה תוכנית כלכלית, היא לא הייתה דומה לזו שאבישי בא מבחוץ ונתן לי בכלל בראייה של איש כלכלי לגמרי, של איך לבנות את העסק, איך להשקיע בו, כמה החזרים אני צריכה לקבל בכל שלב ושלב, כמה הכנסות צריכות להיות לי בשנה הקרובה, בכל חודש כמה הוצאות, בלונג טרם, בשנה, אני בודקת את זה חודש מול חודש, וזה מצוין. זה נותן לך איזשהו סוג של בקרה ומעקב על הדברים. מאז שאני עשיתי את התהליך, אז בעצם כל מי שיוצא לעצמאות, או אני מכירה, אני אומרת לו שאת אבישי הוא פשוט כזה בחור נעים ואמין, ומשרה כל כך הרבה ביטחון, שאני ככה מפזרת את השם שלו בין כל החברים שלי והמכרים שלי. באמת, אם הייתי צריכה לעבור את התהליך הזה עוד פעם, אז בטח אבישי היה האיש שהייתי פונה אליו.